שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נציג כיצד ניתן לשבץ מצגות וקבצים מסוג פאורפוינט או PDF אשר מצויים אצלנו במחסן חיצוני בשירות של מחסן אינטרנט חיצוני בשם Scribd, כן? אליו העלינו את המסמכים הפרטיים שלנו. ניתן לשבץ אותם בקורס של מערכת מודל. אני אשבץ אותם בדף הראשי של הקורס, בין הפעילויות והמשאבים. כמובן ניתן לשבץ אותם בכל מקום, בתוך כל פעילות או כל משאב. גם סטודנטים יכולים להעלות ולשבץ את החומרים שלהם. ראשית, אני עובר לאתר בו מצויים המסמכים שלי. את המסמכים ניתן להעלות בעזרת הכפתור upload. אני מתחבר לאתר. ראשית יש להירשם לאתר כדי לקבל חשבון משתמש אישי. אני התחברתי לאתר, נרשמתי. כרגע אני נכנס, I already click על האפשרות הזאת, כן? זה השם משתמש והסיסמה. לוגין. יפה. זה מחסן הקבצים שלי. אתם יכולים לראות את רשימת הקבצים שהעליתי למערכת. אני בוחר במסמך האחרון. שימו לב, קליק על המסמך. קטין את החלון כדי שתוכלו לראות. זהו סרגל הניווט, ניתן לדפדף קדימה ואחורה בין הדפים. מצבי תצוגה של ספר, מצגת או גלילה. נגיד שעברתי לספר, ככה אני מדפדף בין הדפים. אני חוזר למצב גלילה. כעת אני מעוניין את המסמך הזה לשבץ בקורס. אני לוחץ על הכפתור Embed המצוי פה בצד ימין, ומעתיק את הקוד, כן? קוד ה-HTML אשר נמצא פה. כפתור ימני Copy או העתק. חוזר אל הקורס. עובר למצב הפעלת עריכה. אני בוחר להוסיף משאב מסוג פסקה מעוצבת. כמובן שאפשר להוסיף דף תוכן מעוצב או כל פעילות אחרת. כן, אני שוב פסקה מעוצבת. בכל מקום שמופיע האורך ניתן לשבץ בו את המסמך. אני עובר למצב HTML, למצב קוד. כפתור ימני הדבק מדביק את הקוד. חוזר למצב עריכה רגיל ושמור את השינויים וחזור לקורס. שימו לב, נסיים גם כיבוי עריכה לסיום. שוב, שימו לב, כעת המסמך מצוי בדף הראשי של הקורס בין הפעילויות והמשאבים. אני מדפדף בין הדפים. זום אין. זום אאוט. מגדיל, מקטין. זו דרך אחת לשתף מסמך. אני חוזר אל השירות. שימו לב, מעבר למסמכים אפשר להעלות מצגות. כאן נמצאת מצגת שהעליתי.
זו היא מצגת PowerPoint שהעליתי. אני עובר למצב Slideshow, מצגת, ומקליק על הכפתור Embed, בוחר את הקישור, כפתור ימני Copy, העתק, עובר לקורס, שוב, מצב הפעלת עריכה, פעם אני גולה למקום אחר בקורס, נגיד ליחידה מספר 2, שוב מוסיף משאב, פסקה מעוצבת, מקליק על מצב קוד, כפתור ימני, פייסט, מדביק את הקוד, חוזר למצב עריכה רגיל, ושמור את השינויים וחזור לקורס. לסיום כיבוי עריכה. שימו לב, אני גולל. זה המסמך הקודם שהדבקתי. ואני ממשיך לגלול. הנה המצגת. כמובן, ניתן להציג את המצגת במצב של שקף שקף. יש לבחור זאת בזמן העריכה, בזמן ההעתקה, כן? לעבור ממצב של סקרול, כמו שעכשיו היינו בו, דפדוף, למצב של מצגת. לפני שמעתיקים את הקוד למערכת מודל. אני מסיים וחוזר לקורס. כך משבצים מסמכים אשר העלינו לאתר אחסון חיצוני, אתר Scribd. כן, זה האתר scribd.com. אל מערכת מודל ומשבצים אותם בדף הראשי של הקורס. שוב, ניתן לשבץ אותם בכל מקום בקורס. קבוצות דיונים, בפתיח למשימות, בפעילות וויקי, בבלוגים, בכל מקום. גם במשבצות צדדיות המצויות באחד הצדדים של הקורס. כדאי להשתמש במשבצת מסוג תוכן מעוצב לשם כך. בברכה ובהצלחה לכולם.